מה אני? אני רק בן אדם שחייב לחסוך כמו כולם, אז אני משנה הרגלי קנייה במועדון של ההסתדרות החדשה. אז יחד, כאן כולם ביחד, כאן כולם ביחד בשבילך. יחד, כאן כולם ביחד, כאן כולם ביחד בשבילך. חדש, ביחד בשבילך. מועדון סלחנות חברתי, חינם לחברי ההסתדרות. הטבות והנחות עכשיו, באתר החדש, ביחד בשבילך.